תגיד אותו בשבילך. אחד לכתוב, אני... זה לא בשבילי. אחד לכתוב. ערב טוב לכל הנמצאות ביום גשום וקר זה, כל האמיצות שהגיעו. לא קר, גשום. גשום וקר, יש כאלה שקר להם גם. אנחנו שיעור יהדות והורות לפרשת יתרו, ולשיעור הזה קראתי עסקת חבילה. אז יש כמה שאלות שאני רוצה לענות עליהן בשיעור הזה. אבל לפני שאנחנו מתחילים, אני האמת, אני מכינה את זה בשביל טל, אבל היא לא באה. יותר טוב שהיא לא תעבוד. כי כל פעם מבקש ממני שאני אגיד כמה מילים על הפרשה, אז אני אגיד כמה מילים על הפרשה, בשבילה הכנו. חצינו את ים סוף, אתם זוכרים, נלחמו בעמלק, ועומדים עכשיו יחד כל עם ישראל למרגלות הר סיני, לקבל את התורה. אנחנו כאילו, הפרשה... של התורה, אני אומרת את זה על כל פרשה, נכון? אבל זה היה הפרשה של התורה. הרש"י כותב על זה, עומדים כולם כאיש אחד בלב אחד. שהאירוע הזה, המצב הזה של עם ישראל עומד כולו מאוחד כאחד, מאז עוד לא חזר, אבל הוא עוד מעט יחזור בחזרה. המקום הזה שבו אנחנו כולנו ביחד. ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני ויחנו במדבר. ויחן שם ישראל נגד ההר. ורש"י אומר, ויחן שם ישראל, שזה בלשון יחיד, כאיש אחד בלב אחד. אז כמה שאלות אני רוצה לענות עליהן, אני לא אשאל אותן, אני פשוט תוך כדי נעלה אותן וננסה לענות עליהן, כי אני לא רוצה לגלות. אז הפרשה שלנו מתחלקת לשני חלקים. בחלק הראשון מסופר לנו על יתרו, ובחלק השני מסופר לנו על מעמד הר סיני. אז בואו נתחיל עם החלק הראשון של יתרו, והפרשה פותחת ככה, וישמע יתרון כהן מדיין חותן משה, את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו, כי הוציא אדוני את ישראל ממצרים. אז יש לנו פה, על העניין הזה שתי שאלות. אחד, מה בדיוק יתרו שמע? וישמע יתרו, מה הוא שמע? והדבר השני זה איך זה שהפרשה המקוננת, של עם ישראל קרויה על שם של גוי. למה לא קוראים לזה פרשת משה, פרשת אהרון, פרשת מעמד הר סיני? איך פרשת יתרו? מה יתרו קשור לעניין? איך הוא זכה שפרשה שלמה קרויה על שמו? ועוד הפרשה הזו, הפרשה שבה בעצם נחרט את הברית בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, והכתובה זה הלוחות הברית וזה מעמד... יתרו, אוקיי. אז קודם כל יש כלל שנקרא אין מוקדם ומאוחר בתורה. האמת היא שהחלק הראשון של הפרשה שלנו אולי אומנם מתחיל את הפרשה, אבל הוא באמת מתרחש שנה אחרי. שנה אחרי כל הסיפור הזה שמתרחש בחלק השני של הפרשה. איך אנחנו יודעים את זה? פשוטו של מקרא כותב לנו, כתוב בפרשה, וישלח משה את חותנו וילך לו אל ארצו. והוא אומר שהדבר הזה, פשוטו של מקרא זה מי שמפרש את רש"י, מי שמסביר את רש"י, שזה מתרחש שנה אחרי כל הסיפור של מעמד הר סיני, ואיך אנחנו יודעים את זה? כי בספר מדבר, הוא אומר רש"י, נמצאת, אומר, 12 חודש חסר 10 ימים עשו בחורב, שהרי בראש חודש סיוון חנו שם, ולא נסו עד 20 באייר לשנה הבאה. ורק שעמדו לעזוב כבר את המקום, ויאמר משה לחובב בן רעואל המידני, חותן משה, נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר אותו אתן לכם, לך איתנו ואיתבנו לך, כי השם דיבר טוב על ישראל. הוא אומר לו, הנה עכשיו עברה שנה, בוא נלך, אנחנו הולכים לארץ ישראל. אבל אנחנו יודעים... לא היה במעמד רב סיני. לא, הוא לא היה, הוא הגיע אחרי. כי איך אנחנו יודעים שהוא הגיע אחרי? כי אנחנו יודעים שאם הוא אומר לו בוא נלך עכשיו, אחרי שנעשה העגל, קיבלנו עונש לנדוד 40 שנה במדבר. אז אנחנו יודעים שזה, הוא אמר לו עוד לפני שנעשה, כי לפני שהוא עלה ל-40 יום. אז אנחנו יודעים שזה לפני. אז אנחנו לומדים שני דברים על יתרו. אחד, שהוא הצטרף לציפורה ולמשה ולגרשום ולאליעזר, אחרי קריאת ים סוף. והשני שהוא נשאר איתם במדבר כמעט שנה אחרי מתן תורה, כל הסיפור הזה. אז אנחנו קיבלנו, הבנו את זה.
אז אנחנו אומרים, מה קרה שיתרו עזב את מדיין והחליט להצטרף לעם ישראל במדבר? מה הוא קרה? אז כאן אנחנו מקבלים את התשובה לשאלה הראשונה ששאלנו, מה שמע יתרו? רש"י מפרש, מה שמועה שמע ובא? כאילו, מה הוא שמע? קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. היה, לא היה וואטסאפ, לא היה טלוויזיה, אבל שמועות עברו והגיעו. הוא שמע על זה, הוא שמע שזה קרה, והוא בא לראות מי זה העם הזה. כל העולם שמע, אבל מי זה העם הזה? רחב ויריחו שמע. נכון, גם רחב ויריחו שמע, שעוד 40 שנה אחרי זה, היא מחביאה את כלב בן יפונה ואת יהושע בן נון, כי היא אומרת, אתם שייכים לעם הזה, אתם אלה שיש להם כוח, אז אני צריכה להיות מחוברת עם מי שיש לו כוח. היא מתחברת לראשי מדינות, לממשלות. היא שורדת, אישה שורדת, אז היא יודעת מה לעשות. לא, להפך. היא מתעסקת עם ההיא. היא מתעסקת עם ההיא שוסית, היא כדי לדאוג לעצמה, כן. אז הרב רונן חזיזה, זה שכותב את 5 דקות תורה ליום, יש כאלה ספרונים, הוא אומר שלכאורה יש כאן שתי שאלות. אחת, מה רק יתרו שמע? אנחנו יודעים הרי שכל העולם שמע. איך אנחנו יודעים שכל העולם שמע? יש לנו בשירת הים, לא זוכרת כבר את הפסוקים, אבל יש בשירת הים שמה שאומרים שכל העולם שמע. אומרים שנקרא ים סוף, כל מי שהיה לו נגיד כוס תה, גם הכוס תה שלו נחצה לשתיים. כל העולם ידע על הסיפור הזה, זה לא שזה סיפור שלא ידעו עליו. אבל גם יתרו עקב אחרי מה שקורה. ליתרו היה יותר עניין לדעת מה קורה מאשר לכל אחד אחר. נכון, אבל עדיין הוא כהן מדיין, הוא כמו ראש ממשלה של מדיין. נכון, אבל הוא מכיר את השונה. אבל יש לו אחריות שם, מה יש לו לעזב את כל את המדיין? היו לא מרגעים. לא, הבת שלו הייתה נשואה למשה, אבל יש לו עוד בנות במדיין, והוא כהן גדול של מדיין, ולקום ולעזוב את כל זה, רק בגלל שהוא שמע שמועה, כאילו זה הרבה, זה הרבה, זה לא סתם בן אדם שקם והולך. אז הם אומרים כאילו, אוקיי, בסדר, הוא שמע על קריאת ים סוף, אבל הוא גם שמע על 10 המכות שהתמשכו למשך שנה שלמה, למה אז הוא לא בא? למה רק אחרי קריאת ים סוף? אז הוא אומר שמובא בשם הרב צבי פדידה, שכל הניסים שאומנם היו במצרים, כולל חציית ים סוף, היו מעשי ידיו של הקדוש ברוך הוא. וזה בתור בן אדם רוחני, כהן מדיין, לא, זאת אומרת, הרשים אותו מאוד, אבל לא עד כדי כך. הוא אומר, אוקיי, בסדר, יש להם אלוהים גדול, יש להם אלוהים חזק, אני מכבד, אבל לבוא ולרצות להצטרף לעם הזה, מתי הוא כן החליט שהוא רוצה להצטרף? אחרי מלחמת עמלק. כשהוא שמע איזאת מסירות נפש הייתה מצד העם הזה, שלכאורה צריך היה להיות עם מדוכא, כי זה עם של עבדים, שהרגע יצא מעבדות של מאות שנים, העם הזה הצליח להביס את עמלק, שזה היה כוח עצום, כאילו... אם העם הזה הצליח, אני רוצה להבין מי העם הזה, אני רוצה להיות חלק מהעם הזה, אני רוצה להצטרף. ואנחנו, תחשבו על זה שאנחנו העם היחידי בעצם, שהיה משועבד, היינו עם של עבדים, כל כך הרבה זמן, שלא איבד את הזהות שלו, ולא הצליח רק לצאת ממצרים, אלא גם הצליח, כמו שדיברנו בשיעור שעבר, להוציא את מצרים מעצמו. אומרים שמאוד קל להוציא אדם ממצרים, אבל קשה להוציא את מצרים מהבן אדם. אז אנחנו כעם הצלחנו לעשות את זה. אנחנו יודעים על עמים אחרים שהיו משועבדים והיו עבדים, או שהם אינם ונכחדו ואינם עוד, או שהם נשארו עבדים. הם לא נשארו עבדים בגלל שיש להם אדון שרכש אותם, שהוא קנה אותם, אלא נשארו עבדים במהות שלהם. כן, הם יעדיפו... להתמקצע בלעמוד בלשכת הרווחה ולקבל כסף מלשכת הרווחה, הם יעדיפו למצוא תחכומים איך לא להתחתן כדי לקבל יותר קצבת ילדים, הם ימצאו דרך מתאונה אחת קטנה להוציא קצבת נכות שבכלל לא מגיעה להם כדי לקחת כסף מהמדינה. אנשים שלא מצליחים לעמוד על הרגליים שלהם ונשארים במהות שלהם בעצם עבדים.
לא יוצאים מהמקום הזה של העבדות, של אני עומדת על הרגליים שלי ואני דואגת לעצמי, אני בן אדם עצמאי. לא יוצאים מזה. תחשבו על זה, העבדות האחרונה שאנחנו כולנו מכירים הייתה לא מזמן פה בארצות הברית. במשך כמעט 200 שנה היו כאן עבדים שאנשים רכשו אותם וקנו אותם, עבדו בכפייה עד מלחמת האזרחים ב-1865. זה 150 שנה כבר עברו מאז, הם שוחררו. אבל האם הם באמת יצאו לחופשי? אז בואו נתן לכם סטטיסטיקה. והסטטיסטיקה היא כזו, נכון ל-2018 הסטטיסטיקה הזאת, יש כיום בארצות הברית כ-45 מיליון שחורים, אוקיי? הם צאצאים של העבדים האלה. כמעט 44 מיליון מתוכם, זאת אומרת חסר מיליון אחד, נשענים על, על הרווחה ומקבלים קצבת צעד חודשית. אחרי כל כך הרבה שנים. מתוך 45 מיליון, 44 נשענים על הרווחה ומקבלים קצבת צעד חודשית. השחורים בארצות הברית. כן, זה נתונים של לשכת הסטטיסטיקה של ארצות הברית, 2018. הם לא יצאו מזה. 2018. למה? כי הם אמנם שוחררו, אבל העבדות מתוכם לא יצאה. לא יצאה. ואנחנו מדברים כאן על עם שהרגע יצא מעבדות, הרגע יצא מעבדות, ונלחם ומביס את הצבא הכי חזק שהיה באזור ההוא באותם ימים. מזה יתרו התרשם, הוא אמר, אופה, זה, לעם כזה אני רוצה להצטרף, כי יש משהו באישיות של האנשים האלה שכדאי להיות חלק מהם. זה לא עם של עבדים, זה לא תפיסת עולם של עבדות, זה עם שעומד על הרגליים, זה עם חזק, אני רוצה להיות חלק ממנו. כשאנחנו כל פעם בבוקר אומרים, מברכים, תודה רבה להשם שלא עשית אותי עבד, שלא עשית אותי שפחה. תחשבו על זה, על מנטליות, להיות עבד ולהיות שפחה, זה לא בהכרח שמישהו קנה אותי ואני על הברכיים עושה ספונג'ה אצלהם בבית. זה בראש. זה בראש. אנחנו, הנה אני אומרת לכם סטטיסטיקה, זה בראש, אוקיי? אז במהות שלנו אנחנו משהו אחר. אז אנחנו ברוך השם גם יצאנו ממצרים וגם מצרים יצאה מאיתנו, לא נשארנו שם, וגם דיברנו בשיעור שעבר שיש לנו מצווה לא לחזור למצרים, אפילו לא לבקר, אסור להיכנס למצרים. אז אנחנו חופשיות, את חופשייה, את בת חורין, כן? אנחנו אומרים גם בבוקר, ברוך אתה, תודה לך השם, מתיר אסורים. אז אסור בבית סוהר, אין אסורים, אני לא בבית סוהר, אני חופשייה. הרעיון הזה הוא פשוט מדהים. אחד הדברים שיש בברכות השחר, אני כבר סיפרתי את זה פעם, אני אספר את זה עוד פעם, שכתוב, ברוך אתה שלא עשני גוי או גויה. והרב שח, זכר צדיק לברכה, שאל כל הזמן, למה אנחנו מברכים ברוך שלא עשני גוי? למה אנחנו לא מברכים ברוך שעשני יהודי? והוא גם ענה לשאלה של עצמו, הוא שאל וענה, תשובה מקסימה בעיניי, הוא אומר ככה, הקדוש ברוך הוא בורא כל אחד ואחד מאיתנו לא גוי, אבל להיות יהודי זה צריך לעשות לבד. אומר הקדוש ברוך הוא עשה שלא תהיה גוי, אתה תעשה שתהיה יהודי. זאת אומרת, כדי להיות יהודי צריך לעשות. זה לא שאתה לא יהודי, אתה... אבל שמונה ירר, ברית מילה זה... בסדר, הוא מדבר... בחורות לבנות לא עושים. נכון, בסדר. אבל את צריכה לעשות שתהיה יהודיה. לעשות במהות של, אוקיי, בסדר, לא נולדת גוי. אבל מה עוד מבדיל אותך מהגויים חוץ מזה שלא נולדת גוי? זה העשייה. זה העשייה, זאת העשייה. זה כבר היום ראיתי איזה... דיומות של תמונה, אני כבר... מישהו משחד גדול לעזור, רב שנקרא רב שבתי, אני חושבת, קוראים לו, אם אני לא טועה. והוא מספר על איזה, שיש אתר שנקרא Ask Moses, שזה אתר של חבדניקים, ש-24 שעות סביב העולם, כל הזמן יש שם מישהו שעונה לאנשים ששואלים שאלות שקשורות ביהדות. Ask Moses. אז אחת השאלות שהגיעה אליו, זה שאלה של מישהו שכותב, אני שרדתי את המלחמה ההיא. אני החלטתי שאני לא רוצה שום קשר עם היהודים יותר.
עזבתי את הכל, התחתנתי עם גויה, יש לי ילדים שהם לא יהודים, אני הולך לכנסייה שלהם, יש לי בבית את כל השתי וערב תלויים על הקיר, וגם הזמנתי לעצמי כבר מקום בחלקה של הכנסייה, וגם התארון עם השתי וערב. אני רוצה לבקש מהרב לדעת איך אני יכול לקבל התעודה, אסמכתה, שאני לא יהודי. אז הרב ענה לו, הוא ענה לו, תראה מה זה, התנתקת, התרחקת כמה שאתה יכול מהיהדות, התחתנת עם אישה גויה, הבאת ילדים לא יהודים, אתה הולך לכנסייה, הזמנת לך חלקת קבר בבית קברות נוצרי, עם ארון נוצרי, ואתה עדיין רוצה תעודה? אתה יהודי, אתה לא יכול לי, אתה כזה יהודי, מה אתה צריך תעודה? אחרי כל זה אתה עוד צריך יהודי? אתה הכי יהודי בעולם. אם לא היית יהודי, לא היית צריך את הניתוק הרשמי הזה. אוקיי? אז... תשובה מקסימה. תשובה מקסימה. אז כשאנחנו חושבים על הקטע הזה של העבדות, כאילו אני לא רוצה ללכת להקצנה, אבל אני כל הזמן מחזירה אותנו לרעיון הזה של לחשוב על הילדים שלנו. להפוך בן אדם להיות תלוי בבן אדם אחר, זה בן אדם שלא יהיה חופשי אף פעם, אם הוא כל הזמן תלוי. אז ילדים נולדים תלויים ב-100% במבוגרים שיתפלו בהם, הם לא ישרדו לבד, אין מצב שתינוק שורד לבדו, אי אפשר שזה יקרה. חייבים את המבוגרים, אבל התפקיד שלנו כמבוגרים, לאט לאט לעזוב אותם כדי שהם יוכלו לעמוד על הרגליים שלהם. אם אנחנו לא מניחים ולא עוזבים, הם כל החיים יהיו תלותיים, ובעצם באיזשהו מקום במהות שלהם לעולם לא יהיו בני חורין. כי בן חורין זה מישהו שמכיר בערך של עצמו, יודע מה הוא מסוגל והולך על זה. נלחם בעמלק, מביס את עמלק. אבל מישהו שאין לו את הכוחות האלה לא יעשה את זה. אז צריך נורא לזכור את העניין הזה שעם כל הרצון שלנו לרפד לילדים שלנו את החיים, בהרבה מקרים זה יותר מזיק מאשר מועיל. זה טוב, זה נחמד לפנק ולתת דברים מכל הלב בשביל להביע אהבה, זה נחמד וגם כולנו אוהבים את זה וגם לילדים זה רצוי וזה נכון, אבל זה לא צריך להיות שזאת תהיה אהבה עבור הילדים. וילדים לפי מחקרים תופסים את המתנות האלה, את הנתינות האלה כאהבה. אז נכון שבגילאים צעירים קשה לקנות אותם אחרת, אבל אי אפשר להשאיר אותם תלויים בזה. כי אז אם לא מביאים מתנה, את לא אוהבת אותי. ואנחנו לא רוצים להגיע למצב כזה. אבל צריך להיות שיהיה לזה אפשרות של ביטויים אחרים. צריך לבנות את הקשר הזה. אז צריכים לתת לילדים בעצם לגלות את הכוחות של עצמם. ויש סיפור שאני תמיד מספרת ואני אחזור עליו עוד הפעם. זה סיפור על פלפלון קטן, פלפלון קטן, שהובא לקרקס, וכדי שלא יברח, שמו לו טבעת ברזל על הרגל, עם שרשרת ברזל, ויתד תקוע באדמה. והפיל הקטן מנסה למשוך, ומנסה למשוך, ומנסה למשוך, יום ועוד יום ועוד יום, שבוע אחרי שבוע, והוא לא מצליח, הוא קטן מדי, וזה ברזל, זה קשה לו, הוא לא יכול להוציא. באיזשהו שלב הוא התייאש והוא הפסיק. הפסיק לנסות, הוא לא האמין שהוא יכול לנתק את עצמו מהשרשרת הזאת ומהיתד הזה, אי אפשר. הוא הבין שזה בלתי אפשרי. אבל הוא גדל, והוא נהיה פיל גדול, זה פיל גדול בטבע, מוריד עצים רק ככה בלדחוף אותם, הוא מוריד עץ ענק. אבל הפיל הקטן הזה לא יודע שהוא פיל גדול, הוא חושב שהוא פיל קטן, הוא אפילו לא, הוא הרי במשיכה קלה יכול להוציא את הרגל שלו, להוציא את היתד הזה מהאדמה. אבל הוא כבר לא מאמין שהוא יכול. וברגע שבן אדם לא מאמין יותר שהוא יכול, אתה לא יכול להפוך לו אחרת. זאת החוויה שלו לכל כך הרבה זמן, אז אין לי כוח, אני את היתד הזה, אין מצב שאני יכול לעקור. הוא לא יודע שהוא מסוגל. כי שמו לו את זה שם שהוא הקטן. אז צריך לחשוב על הדברים האלה. זה עבד בנשמה. זה לא מאמין שהוא מסוגל לבד, זה כל הזמן נתלה במישהו אחר, במשהו אחר, שיהיה לו על מי להישען, כי לבד הוא לא יכול. וזה אנחנו לא רוצים. אז עכשיו בואו ננסה לענות על החלק השני של השאלה. איך זה שכל הפרשה קרויה על שמו של בעצם עובד אלילים?
הרבי מלובביץ' כותב מאוד יפה, הוא כותב ככה, עובדי עבודה זרה לא היו טיפשים, אלא היו מלומדים שהקדישו את חייהם לתהייה אחר הרבדים היותר גבוהים של הקיום. לכן, כאשר יתרו כהן מדיין זנח את העבודה הזרה ובא למדבר, זו הייתה החלטה מודעת. וכאשר הוא הצהיר, אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, הייתה זו אמירה משמעותית כי אדוני הוא אמת וכל האלילים שקר. ובכך יתרו, מלשון יתרון, הוציא את האור האלוקי שהיה גנוז בעמקי הקליפות של העבודה הזרה והעביר אותם לתחום הקדושה. יש כוחות של טומאה בעולם ויש כוחות של קדושה בעולם. האנשים האלה שעובדים לעבודה זרה זה לא שהם עובדים לשום דבר. יש כוחות של טומאה, לא סתם גם אנחנו מצווים לא לעלות באור ולא להגיד עתידות ולא... סימן שזה קיים. אז יש את יש כוחות, יש אנרגיה לא טובה ויש אנרגיה של קדושה. אז יתרו שהיה כהן מדיין, שהיה עובד אלילים, בעצם כהן של עבודה זרה, הבין שבעצם הוא עובד את האנרגיה הלא נכונה, הוא עובד את הכוחות הלא נכונים. הוא בעצם לקח את כל הכוחות האלה והעביר אותם למקום של הקדושה, שהוא בא ואמר, אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים. אז על שני הדברים האלה שהוא עשה, הוא קיבל את הזה. אבל יש עוד נקודה אחת, שרבי אהרון שלומוף מאתר מורשת מוסיף, הוא כותב, יתרו היה זה שפרץ דרך לחזרה בתשובה, בהכירו שהאלוקים שלנו גדול מכל האלוקים, ולפי זה הוא זכרה בתשובה. זאת אומרת, זה לא רק ראיתי שהשם שלכם גדול מכל האלוהים, אלא בעצם יש לנו כאן נתיב של התגיירות וגם של חזרה בתשובה, של היכולת הזאת להיות במקום אחד, זה כולנו עושים תשובה. בן אדם צריך לעשות תשובה כל יום, כל הזמן. כל הזמן יש לאן להתקדם. בסדר, אבל להתגייר ולחזור לתשובה זה לא אותו דבר. זה לשוב אל השם. אנחנו מדברים עכשיו על לשוב אל השם, לקחת את העבודה שעשית במקום לעבוד אותה במקום הזה, לעבוד אותה במקום הנכון. זה לחזור למקום הנכון, לזאת הכוונה. אז מכל הסיבות האלה יש לנו את הפרשה, שהיא הפרשה המכוננת של עם ישראל, שקרויה על שם מישהו שאפילו לא יהודי. זה ברור כל הסיפור הזה, הסיבוב, יופי. הרמב״ם עוד מוסיף על זה ואומר שיתרו הראה לנו הלכה למעשה, מה שאחר כך הרמב״ם בא ואמר, רשות לכל אדם נתונה. אם רצה להטות עצמו לדרך הטובה ולהיות צדיק, הרשות בידו, ואם רצה להטות את עצמו לדרך הרע ולהיות רשע, הרשות בידו. זה ביד שלנו שכל אחד מאיתנו לבחור לאן אנחנו הולכים ומה אנחנו עושים עם הכוח הזה. זוכרים שדיברנו על האור האלוקי שיורד אלינו מלמעלה, בדיוק כמו שגשם יורד מלמעלה. הגשם יורד אותו דבר בכל מקום. מה יגדל בכל מקום זה סיפור אחר, כי זה תלוי בקרקע שמקבלת. אז אותו דבר אנחנו כבני אדם, אנחנו כמו קרקע שמקבלת. אם אנחנו רוצים לקחת את השפע האלוקי הזה ולעשות איתו דברים טובים, הרשות בידינו. אם אנחנו רוצים לקחת חס וחלילה את השפע האלוקי הזה ולעשות איתו דברים רעים, גם זה הרשות נתונה בידי האדם. זאת אומרת, מה שיורד מלמעלה לא בוחר, אתה רע, אתה לא תקבל. לא, הגשם לא בוחר על מי ליפול. מי שנמצא שם מתרטב, מי שנמצא בחוץ יתרטב. אז אנחנו עומדים במעמד הר סיני ומקבלים את עשרת הדיברות, את התורה, מפי הגבורה ממש, מפיו של הקדוש ברוך הוא, עד כדי כך שהעם לא יכל לעמוד בזה וביקש ממשה רבנו לדבר במקומו, כי זה פן נמות, יותר מדי זה היה. ומקבלים את הלוחות שמסמלים בעצם את הברית שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. וכתוב, והלוחות מעשה אלוקים המה, והמכתב, מכתב אלוקים הוא חרות על הלוחות. וחרות כתוב בתף, לא בתת. כי אנחנו חושבים שחריטה זה בתת. כתוב חרות בתף, לא בתת. זה במסכת אבות כתוב, אל תקרא חרות אלא חירות. זאת אומרת, הלוחות האלה, המכתב הזה, מכתב של הקדוש ברוך הוא שהוא נתן לנו, זה המפתח לחירות. זה המפתח לחופש של הבן אדם.
בן אדם, אם הוא לא רוצה להיות עבד, לצאת מעבדות זה דרך זה. מפה אפשר לצאת להיות בני חורים, נכון? מפה אנחנו יוצאים לחופשי. אנחנו שרים, אתה בני חורים, בני חורים. אנחנו יודעים שהלוחות, כתוב שהם היו, האותיות היו ממש חרוטות בתוך הסלע, בתוך האבן, שאפשר היה לראות את זה משני הכיוונים, כאילו היה כמו חורים בתוך האבן, ולכן זה בני חורים, זה כמו חורים. אבל האמת היא שמדובר כאן בחירות. אנחנו מדברים על חופש, על החופש לבחור, על החופש להיות מי שאתה. הדיבר הראשון ששמענו מפי הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני היה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיכם מארץ מצרים מבית עבדים. זה הדיבר הראשון. ושואל רבי יהודה הלוי, כן? הוא בא ואומר בספר הכוזרי, מדוע הקדוש ברוך הוא בא ואמר, אנוכי השם אשר הוצאתיכם מארץ מצרים? כאילו מה הביג דיל? למה אתה לא אומר, אנוכי השם שבראתי את העולם? מה זה לא דבר יותר גדול? לעשות יש מאין, כאילו יציאת מצרים זה יש מיש, לא בסדר, אז עשית הוקוס פוקוס והיה בסדר. לברוא את העולם, זאת להגיד, אנוכי השם אלוקכם אשר בראתי את העולם, אני הדבר הגדול הענקי הזה שבראתי את העולם, למה אתה מציג את עצמך בכזה קטן, בזה שיצאת ממצרים, הוצאת אתכם ממצרים? אז הרבי, הרבי חגי צדוק כותב, אלא ידיעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אפשר להגיע מתוך בחינת המציאות בשכלנו, כאילו להסתכל מסביב ולראות ולהגיד, אוקיי, זה במקרה לא קורה. כמו שאני אומרת, הצלחות לא הסתדרו לי בארון לבד. מישהו סידר אותם שם. זה לא, כל הסדר הזה, כזה סדר מופתי, לא יכול לקרות באקראי. באקראי נהיה בלגן, לא סדר. אבל את יציאת מצרים, עם ישראל חווה בעצמו, ראו במו עיניהם, חוו את זה לבשריהם. החוויה הזאת חוויה קרובה, הם חשו את זה. זאת זה לא מין אלוהים רחוק כזה שברא את העולם, זה אלוהים קרוב שהיה כאן ועשה את כל המכות והוציא אותם באופן אישי. הוא אמר, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, שעובר במכת בחורות, עובר ועובר על הדלתות ופוסח על הדלתות של בני ישראל. אני בכבודי ובעצמי, אמר הקדוש ברוך הוא. הוא, זה הענק הזה שברא את כל היקום הענקי הזה, הוא זה שבא והוציא אותנו ממצרים. אני, כאילו תראו את הדבר הזה. אז הוא, אבל התשובה הכי יפה היא, שהוא בא ואומר לכם, הוא בא ואומר לנו ככה, כן, אני הקדוש ברוך הוא שבראתי את כל הבריאה הזאת, אבל חשוב לי שתדעו, שאני גם אותו אחד שבאתי והוצאתי אתכם ממצרים, שתדעו קודם כל שאני אותו אחד, אבל תדעו עוד משהו יותר חשוב מזה. אני לא סתם בראתי את העולם והלכתי. אמרתי, אוקיי, הנה בראתי עולם, יאללה, אני עוזב, תסתדרו. הוא לא. אני בראתי את העולם, אבל אני איתכם כל הזמן, על כל צעד ושעל, ואני משגיח ואני רואה, והנה, כששמעתי את זעקתכם, באתי והוצאתי אתכם ממצרים. נכון? אני לא עוזב. זאת אומרת, האמירה כאן היא, אני השם אלוקיכם, שלא עוזב אתכם אף פעם ונמצא אתכם כל הזמן. זאת בעצם האמירה. שהוא בא ואומר, אני זה שיוצא אתכם ממצרים, זה לבוא ולהגיד, כן, אני אותו זה שברא את העולם, אבל אני איתכם כל הזמן. אני לא עוזב. לא עזבתי, אני לא עוזב, ואני לא אעזוב. וזה מזכיר לי עוד סיפור אחד, קוראים לזה, זוכת הקוראים לסיפור, מסופר על אדם אחד שחלם בלילה שהוא משוחח, נזכר כזה, בחולם בלילה נזכר בחיים שלו, והוא נזכר בזה שהוא היה נוהג לטייל עם הקדוש ברוך הוא, והוא מסתכל כזה על החיים שלו וזה כמו הליכה על חוף ים, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, תראה איזה מעניין זה, כי אתה אומר שאתה כל הזמן איתי, אבל יש מקומות שאני רואה שני זוגות של עקבות רגליים, שלך ושלי, ויש מקומות שאני רואה רק זוג אחד של עקבות רגליים. ודווקא במקומות הכי קשים של החיים שלי, למה השארת אותי לבד? איפה אתה? לאן הלכת? אז הקדוש ברוך הוא מסתכל עליו ואומר, לא, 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 נשמה שלי, אתה מתבלבל. במקומות הכי קשים האלה, עקבות רגליים האלה הם שלי, אני מחזיק אותך על הידיים.
אז אני כאן, אני כל הזמן פה, לא בראתי את העולם ונעלמתי, אני נמצא פה, אני איתכם, אני רואה אתכם, אני לא עוזב אתכם לרגע, ולהפך, כשקשה לכם, אני לוקח אתכם על הידיים, אני כאילו, או סכמח, אני לא יודע, כאילו, אבל אני מחזיק אתכם, אני אוחז אתכם, אתם לא לבד. על כנפי נשרים. כן, לא, בסדר, במובן הזה כן. אז כי אני בדוגמה של עקבות רגליים, אז הנשרים לא מסתדרים לי עם העקבות על החול. אבל כן, כן. אז יש חלוקה מאוד מעניינת לעשרת הדיברות. יש חלוקה שרובנו ערים אליה, אנחנו יודעים שמעשרת הדיברות יש שני לוחות, ועל כל לוח יש חמש דיברות. אנחנו גם יודעים, או מי שלא יודע אז אני אספר לו, שהצד הימיני של לוחות הברית והדיברות שבצד הימיני של לוחות הברית מדברים על מצוות של בין אדם למקום, בין הבן אדם לקדוש ברוך הוא. בצד השמאלי של לוחות הברית יש שם חמש מצוות שבין אדם לחברו. כאילו יש בין אדם למקום ויש בין אדם לחברו. אבל הרב שניאור אשכנזי, סיפרתי לכם עליו כבר, זה שליח של הרבי בראשון לציון, והוא היה, אבא שלו היה הרב הראשי של כפר חבד. אז זה שושלת רבנים כזאת. אז הוא כותב משהו מאוד יפה, הוא אומר, עשרת הדיברות זה מסר שלם שמקיף את כל האישיות של הבן אדם. בוא נראה את זה מאוד זווית שעוד לא ראינו עד היום. הן פונות לשלושת הרמות של הבן אדם, שזה מחשבה, דיבור ומעשה. אלה שלושת הרבדים שבו הבן אדם מביא את עצמו. אז בהתחלה התורה מצווה לשלוט על המחשבה ולהאמין במציאות של הקדוש ברוך הוא. זה המחשבה. אנוכי השם לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. אחר כך יורדות המצוות בהלאה ומיורדות אל הדיבור. עכשיו אנחנו בדיבור. לא תישא את שם אלוקיך לשווא. ואחר כך יש מצוות של מעשה, של עשייה. זכור את יום השבת לקודשו וקבל את אביך ואת אמך. אוקיי? למה אבא ואמא נמצאים בצד של הבן אדם למקום? אנחנו יודעים? כי שלושה שותפים יש לו לאדם. אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. אז כשבן אדם פוגע באבא ואמא שלו, הוא בעצם פוגע בקדוש ברוך הוא, ולכן זה נמצא בצד הזה. ובצד השני הוא בא ואומר, הרב אשכנזי, זה הפוך. בבין אדם לחברו הסדר הוא הפוך. זה מתחיל במצוות של מעשה. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. זה עשייה. ואז זה מטפס אל הדיבור, כאילו עולה דרגה אל הדיבור, לא תענה ברעך את שקר. ולבסוף הדיבור העשירי מדבר על מחשבה. לא תחמוד בית רעך ואשת רעך. זה עיניים. בסדר, אבל זה בחשיבה. לא, הוא אומר לא תחמוד, הוא לא אומר לו אל תיקח, הוא אומר לו אל תחמוד, אל תחשוב על זה אפילו, אל תחשוב על זה אפילו. כאילו לראות אם אין מוח מאחורה שרושם את מה הבן אדם רואה, אז אין כאן כלום. כי שני אנשים יכולים להסתכל על אותו דבר והם יראו דברים אחרים. כי כל אחד רואה מתוך עולמו, אוקיי? אז זה בחשיבה נמצא. זה לא נמצא בעיניים, זה נמצא... סליחה? לא כל מה שרואים חומדים. נכון. לא כל אחד חומד, אבל יש אנשים שחומדים. את הסדר הזה, הרב שניאור אשכנזי מבסס על ספורנו, שזה רבי עובדיה ספורנו, שעשה פירושים לתורה מאוד יפים. אני לא אקריא לכם את זה, אני רק אומרת שתדעו שזה מבוסס על... כאילו, זה לא המצאה. אבל מה בעצם אומר הדיבר האחרון? הדיבר העשירי אומר, לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, ועבדו, ועמתו, ושורו, וחמורו, וכל אשר לרעך. זה הדיבר העשירי. משהו לא ברור? זה בעיה עם הלחמוד. חכי, אנחנו תכף נחפש את המילה, כי אנחנו מחפשים את המילה. באנגלית היו מדברים זה כבד. Do not כבד. זה בין קנאה. כן, to כבד. זה המון דברים. זה לא envy וזה לא... דרך כלל אנחנו... לא, envy לא, אם זה לקנאה. למה את אומרת את זה בספרדית? לא, זה to covet something. יודעת מה זה covet באנגלית? לא. אוקיי, אז אנחנו נחפש את זה אחר כך. קרר. קרר זה לרצות. לא, קרר זה לחבב.
לא משנה. אז בוא נרד לזה. אנחנו נגיע. זה מאוד קשה לתרגם עברית לשפות אחרות. זה לא... תרגום גם לא נותן את הפירוש הנכון. כן. לחמוד זה לדן לך כבד. אמרתי דונט כבד, נכון? אני יודעת מה אני... לרצות. תחשבי שהמילה זה כמו מילה חמד, חמוד. שאני, זה, אני, זה, זה, אוקיי. כן. דזייר. לא, אבל הקו, המילה הראשונה זה קבלים, נכון? כן. אוקיי, אז איך יכול הקדוש ברוך הוא לבוא ולהגיד לנו לא לקנה? מה זאת אומרת, אל תקנה. אתה בראת אותנו עם קנאה, אז מה אתה אומר לי לא לקנה? בראת אותי ככה. אני לא יכולה לא לקנה, נכון? ותחשבו על זה, הרגע שזה עוד טבוע בנו, זאת אומרת, הוא טבוע בעולם הרגש הזה, כי הרגש הזה היה בעולם עוד לפני שבכלל נוצר האדם. מתי היה? ביום הרביעי לבריאה, שהקדוש ברוך הוא ברא את שני המאורות, כותבים בהתחלה המאורות הגדולים, ואז בא מדרש בראשית רבה ואומר לנו, כאילו, מה קרה אחר כך? כתוב, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, ואז כתוב, המאור הגדול והמאור הקטן. אז כאילו, מה קרה? שפתאום נהיה מאור גדול למשלת ביום ומאור קטן למשלת בלילה, הרגע אמרת שבראת שני מאורות גדולים, כאילו יש לנו כאן איזה פער באמצע, איזה סיפור שלא מסופר. אז הסיפור הזה נמצא בבראשית רבה. בבראשית רבה באה לבנה ואמרה לה הקדוש ברוך הוא, סליחה, אבל למה, מי צריך שני מלכים שישלטו בארמון אחד? לא צריך שני מלכים בארמון אחד. אז מה אמר לה הקדוש ברוך הוא? לכי מעתי את עצמך. לכי תקטין את עצמך. לכי תקטין את עצמך. לא טוב לך שיש אתם באותו גודל? מה חושבת שאני אקטין את השמש? לא, תקטין את עצמך. הלבנה, תקטין את עצמה, אוקיי? אז זה, הנה רגש קנאה אחד. אחר כך מתי הפעם הבאה שיש לנו רגש קנאה? זה ביום השישי, בגן עדן, הנחש. הנחש מקנה שלאדם יש את חווה. הנחש לא היה כמו שהוא נראה היום. היה לו רגליים, היה לו זה, הוא רצה את חווה לעצמו, הוא קינה. אז הוא אמר, אני אעשה כאן איזה שטיק, ואני אסדר שאדם יענש, ויהיה לי חווה לעצמי. מחמה, נכון? כי זה רגע של קנאה. אני מדברת על הרגע שזה שנמצא בעולם. הפעם הבאה שיש לנו קנאה, בספר בראשית, קין והבל. קין מקנה שהקדוש ברוך הוא נענה למנחתו של הבל ולזו שלו הוא לא נענה, הוא קינה עד כדי כך שהוא רצח, הרוצח הראשון בהיסטוריה, הקנאה העבירה אותו על דעתו. האבן עזרא כותב לנו, רבים יתמהו על המצווה, זאת המצווה לא תחמוד, איך יהיה אדם שלא יחמוד דבר יפה בליבו ומשהו נחמד למראה עיניו, איך אפשר? זה, אתה בראת את העולם ככה, איך אתה אומר לנו דבר כזה? ובספר החינוך כתוב גם, איך תבוא מניעה בתורה במה שאי אפשר לאדם לעמוד בו, הרי זה לא הגיוני, שמונעים מאיתנו משהו שאין לנו אפשרות בכלל לעמוד מולו. זה כמו שיגידו לנו, אל תאכל, אל תאכל, אנחנו לא יכולים לא לאכול, אנחנו רעבים, אנחנו... אבל אם אנחנו מצווים על זה... אז בוא נראה על מה אנחנו מצווים. בואו נבדוק על מה אנחנו מצווים בעצם, אוקיי? אז אנחנו רואים בעצם מהאופן שבו דיברנו על איך שהעשרת הדיברות בנויות משלושת השלבים האלה, שיש לנו מחשבה, רגש ופעולה, שהקדוש ברוך הוא לא אומר לנו לא להרגיש, הוא לא אומר לנו לא להרגיש, הוא גם לא אומר לנו לא, הוא מצווה לנו על המחשבה, הוא מצווה לנו על המחשבה, הוא מצווה אותנו להשליט את המוח, על הלב שלנו, על הרגשות שלנו. ומחשבות בניגוד למה שהרבה אנשים חושבים, זה דבר שניתן לשינוי. לשינוי, כן, אפשר לשנות את זה. זה לא, זה שבן אדם חושב בצורה מסוימת, זה לא גזר דין לכל החיים. בן אדם יכול להחליט לשנות את האופן שבו הוא חושב, את האופן שבו הוא מביט על העולם, להחליף עדשות במשקפיים. זה תהליך, זאת עבודה, אבל זה אפשרי. אנחנו מסוגלים לעבוד על המחשבה שלנו. אז הקדוש ברוך הוא לא אומר לנו לא להרגיש, הוא אומר לנו לא לחשוב, לא לחשוב, והוא אומר לנו לא לפעול אינסטינקטיבית כמו שבעל חיים פועל אינסטינקטיבי.
זה שאנחנו מרגישים ככה, מרגישים משהו מסוים, זה לא אומר שזה בסדר להתנהג בצורה מסוימת, אוקיי? וחוד מזה, אם אנחנו נשים באמת לב טוב, כמו שאנחנו אומרות, הוא לא אומר לנו לא לקנה. כי אנחנו קודם, הוא לא אומר, אנחנו מדברים על קינה הרי, אבל הוא לא אומר לנו לא לקנה. הוא אומר לנו לא לחמוד. אז מה ההבדל ביניהם? אנחנו רוצים גם לרצות משהו של... אבל אתה לא צריך לתנן... בוא נלך, אני כבר רציתי את עבודה, את העבודה של לחפש את התשובות. אז אני אענה לנו. אז בוא נסתכל על קנאה. אז קודם כל אנחנו יודעים מהתורה שלנו, שקנאה זה לא בהכרח דבר רע. כי כתוב, קנאת סופרים תרבה חוכמה. זאת אומרת שקנאה זה לא דבר שלילי. קנאה זה יכול להיות דבר שדוחף את האדם להשתפר, דוחף אותו להשיג הישגים, שלולא היה מקנה, לא היה משיג. אז זה קנאה חיובית. יש דבר כזה שקנאה חיובית. אבל אנחנו רואים שיש הבדל בין לקנה לבין לקנה ב. אלה שני דברים שונים. לקנה ולקנה ב. אז בואו נראה. בתהילים פרק ו' כתוב, מסופר שם גם על מחלוקת קורח ועדתו, וכתוב, ויקנאו למשה במחנה לאהרון קדוש אדוני. כתוב לנו את זה שם. הרב דוד קמחי הרד"ק כותב לנו, למשה כמו במשה. כי קשור הקנאה עם הלמד הוא לטוב, אבל עם הבית הוא לרע. זה הרד"ק אומר לנו. אנחנו צריכים להבין, הפסוק הזה, למה אני מביאה את הפסוק הזה? כי זה פסוק כאילו הפוך. הוא אומר, זה כתוב כאן בלמד, אבל זה צריך להיות כתוב בבית, כי הכוונה לא הייתה לטובה, אלא לרעה. אז אנחנו מזה יודעים שלקנה לה, זאת קנאה טובה, אבל לקנה בה, זה כבר לא קנאה כל כך טובה. שם אנחנו מדברים על משהו שהוא לא דבר חיובי. על אליהו הנביא כתוב בספר מלכים א', ויומר, קנו קינתי להשם אלוהי צבאות, כי עזבו בריתך, בני ישראל. את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב, ויוותר אני לבדי, וינבקשו את נפשי לקחתה. למה? כי קנו קיניתי לך, כי אני לא יכולתי לראות מה הם עושים לך. לך מה הם עושים, קיניתי לך, קיניתי בשבילך, קיניתי, זה רצון להגן, זה רצון לשמור, זה לתמוך במשהו או במישהו או ברעיון או במקום, במדינה אפילו, עד כדי תגובה מאוד קשה בכל מי שמנסה לפגוע בדבר הזה, באדם הזה, בדבר הזה, ברעיון הזה, במקום הזה. זה לקנה ל. לקנה ב, זה כבר לרצות את הדבר הזה שיש לאחר לעצמי. וזה לא אותו דבר כמו להגיד, נגיד, איזה צעיף יפה יש לרותי, גם אני רוצה כזה. זה לא כמו איזה צעיף יפה יש לרותי, אני רוצה אותו. זה לא. אבל איזה צעיף יפה יש לרותי, גם אני רוצה כזה, אני לא פוגעת בה. אומרת, זה הקנאה שבאה ומשפר את עצמי, גם לי יהיה צעיף יפה. אני לא לוקחת ממנה שום דבר, אני לא פוגעת בה, אני לא מחריבה לה. זו קנאה במקום החיובי שלה. אבל לקנא בה זה להגיד, אני רוצה את זה. אז אני רוצה את שלה ואני אקח אותו. זאת קנאה לא טובה. ועל זה הקדוש ברוך הוא מדבר ולחמוד. בדיוק. על זה הקדוש ברוך הוא מדבר בדיבר העשירים. הוא לא מדבר על קנאה באופן גורף וסוחף. הוא מדבר על קנאה כזאת שהיא במקום כזה שאני רוצה לבוא ולקחת את הדבר הזה ששייך לבן אדם אחר ולעשות אותו שלי. הוא לא שייך לי, אבל אני רוצה אותו. זה הלחמוד. הרב שניאור אשכנזי, אני חוזרת אליו, נסגור מעגל, הוא אומר, ההבדל בין קנאה לחמדה הוא שקנאה היא עצם החלום ביני לבין עצמי להשיג את הזולת, ואולם חמדה היא יותר מזה, פירושה עשיית מעשה כדי להשיג את מה שיש לזולת. כן, נכון. נכון. ולכן דוד ובת שבע, שהוא שלח את אוריה לקרב כדי שתתפנה לו בת שבע. הוא חמד. אבל אתה לא יכול לחוד מישהו שלא שייך לעזרה? אבל הוא חמד אותה. בלי לקנא, אתה יכול כאילו לחמוד, אתה חומד מישהו, אבל לא לפני זה יש לך קנאה ואתה חומד.
אתה רואה מישהו איזה, ואתה חומד. הוא חמד אותה. לא, הוא חמד אותה, הוא רצה אותה. הוא רצה אותה, זה לחמוד. זה לא... איזה יופי לאוריה ולבת שבע יש כאלה יחסים נהדרים, גם אני רוצה אישה. זה לא זה מה שהוא אמר. אמר, איזה יופי, אני רוצה אותה. כן, אותה במיוחד. לא במיוחד, או אותה. אני אקח לו אותה, כי אני רוצה אותה. אני רוצה משהו שלא שייך לי. והוא לקח. הוא שלח את אוריה לקרב, ואוריה לא חזר ממנו. כאילו אתה חומד מישהו רק ששייך למישהו אחר? אתה יכול לחמוד משהו ש... לא. אתה יכול לחמוד זה לרצות משהו שיש למישהו, וגם... לא לרצות משהו כמו שיש למישהו, אלא לרצות את הדבר שיש לבן אדם, ולפעול כדי לקחת את זה. זה הלחמוד. זה הלחמוד. על זה אנחנו מדברים. זה לפעול... בוא נגיד ככה. הקדוש ברוך הוא לא מצווה עלינו שלא לקנה, זה לא מה שהוא אומר, הוא אומר לא לפעול על פי הקנאה הזאת, על ידי זה שאנחנו, באופן שפוגע במישהו אחר. אם אנחנו פועלים על ידי זה, זה כבר נקרא לחמוד. לא, כן, יש לי קנאה אחרת שאני יכולה לפעול עליה כי אני רוצה להיות יותר טובה ממישהו. ואמרנו, אם זה אין לנו בעיה. אז אנחנו מדברים על קנאה במובן של עשיית מעשה שפוגע בבן אדם אחר. על זה אנחנו מדברים. כי אני לוקחת לבן אדם אחר משהו ששייך לו, אוקיי? ויש כאן עוד דבר, שזה אני מביאה מעצמי, אני אומרת לכם תמיד שאני מביאה מעצמי, אני אומרת לכם, זה לא אומר שאין באמת פירוש כזה, רק אומר שאני לא מצאתי כזה, לא קראתי את זה בשום מקום, ואני מביאה מעצמי, אז נא לקחת את זה ברבון מוגבל את מה שאני אומרת. בואו נסתכל עוד הפעם על הדיבר העשירי. לא תחמוד בית רעיך, לא תחמוד אשת רעיך, ועבדו, ועמתו, ושורו, וחמורו, וכל אשר לרעיך. והפעם אני רוצה לשים דגש על הסוף. על הכל אשר לרעך. מה הוא בא ובעצם אומר לנו כאן בדבר הזה? אנחנו צריכים להבין שאפילו לרצות משהו שיש למישהו אחר, אפילו אם זו קנאה חיובית, זו שגיאה. למה? כי אנחנו צריכים להבין שהאחר הוא דבר שלם. אני לא יכולה לקחת רק חלק ממנו מהדבר, מהבן אדם השלם, או לרצות את חלק ממנו, או כמו שלו, זה בא בעסקת חבילה. אם אני רוצה משהו שיש לבן אדם אחר, אני צריכה להבין שזה מגיע עם כל מה שיש לו. עם עבדו ועמתו ושורו וחמורו וכל... למה? ככה, זה מה שזה אומר לנו, כדי שנבין, שנבין את הרעיון... תחמדי בשלם, לא חלקים השמה. שאנחנו צריכים להבין, אנחנו מסתכלים על הבית של השכנה, ואני אומרת, גם אני רוצה כזה בית, אני צריכה להבין שבתוך הבית הזה, יש את הבעל הזה, ואת הילדים האלה, ואת החורים בקירות האלה, ואת המקקים האלה, ואת הנמלים האלה, ומה שזה לא יהיה שיש בבית הזה. אני לא יכולה להפריד את הבית הזה שלה, ממה שהוא כולו שלה. זה לא אומר שאני לא יכולה לקחת את זה. אבל אני מדברת על רעיון, על הרעיון יותר ברמה הרוחנית, ברמה, לא ברמה המעשית שלו. אלא ההבנה הזאת של לבוא ולקנה באיזושהי תכונה שיש לבן אדם, זה ראייה נורא צרה של העולם ושל הבן אדם השני, ואפילו את של עצמי, את עצמי. כי בן אדם הוא לא רק הדבר הזה שאני מקנה בו, הוא כל כך הרבה מעבר לזה. וזה שיש לו את הדבר הזה שאני אולי רוצה, אולי יש לו אותו בגלל כל שאר הדברים שיש לו גם, זה הרי לא בשום דבר מנותק מדבר אחר, נכון? צריכים להבין את זה, זה כמו למשל, נגיד אני בן אדם מאוד רגישה לזולת, אבל אני מאוד רגישה. אני מאוד רגישה, זה אי אפשר להפריד את זה. אני אגיד לי שלא ואגיד, יא, איך אני רוצה להיות רגישה כמוה? אלו, לא כדאי. למה זה, הרגישות הזאת זה גם כואב נורא. זה אולי נראה נורא נחמד מהצד, אבל זה לא, כי זה בא עם שק שלם של דברים, שאי אפשר להפריד אותו. על זה אני מדברת. זה ברור... זה ברור על מה אני מדברת. ואני חושבת שזה עוד הפעם שהסתכלתי על זה ואמרתי לעצמי, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו חיים בעולם מושלם, מסודר, מושגח של הקדוש ברוך הוא. אין דבר כזה שיש למישהו אחר משהו שאמור להיות שלי, או שלי יש משהו שאמור להיות משהו של מישהו אחר. כתוב במסכת יומא,
אין אדם נוגע במוכן לחברו, ואין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו כמלוא הנימה. אי אפשר, אנחנו צריכים להבין, אנחנו, העולם הזה מושלם, הוא מושגח, הוא מנוהל בדייקנות כזאת שאנחנו אפילו לא יכולים לתפוס אותה. אני, יש לי בדיוק את מה שאני צריכה שיהיה לי, ולך יש בדיוק את מה שאת צריכה לך, כולל הדברים הלא טובים, כי זה בדיוק מה שאנחנו צריכות. ואי אפשר שמישהו ייגע במשהו ששייך לי, שאמור להיות שלי, ויקח אותו ממני, כי אי אפשר, הסדר הזה בעולם לא עובד. אין, הסדר הזה לא קיים בעולם. זאת אומרת, אם נרד עוד יותר לעומק, אנחנו נראה, נתלך הרצון הזה, הקנאה, שיהיה לי משהו שיש לי מישהו אחר, זה באיזשהו מקום להגיד לקדוש ברוך הוא, סליחה, אני לא אוהבת את הסדר הזה. אני רוצה סדר אחר. אני אסדר לך. לי תיתן את זה, ולא תיתן את זה, ולא תיתן את זה. אי אפשר, אני, עד איפה אנחנו הולכים עם זה? צריכים להבין את הרעיון הזה, מה ששלי, שלי. והוא לא, והוא, זה כמו ש... בלי שום קשר לשנאה, לשנאה, לקנאה, אתה יכול לשאוף ל... זה קנאת סופרים, תרבה חומה. אמרנו שיש קנאה שהיא קנאה חיובית והיא קנאה בונה. אבל אני לא רוצה את שלך. אני רוצה גם. וגם לא פוגע בך. אני רוצה גם, אני לא רוצה את שלך. את רוצה בריאות, אבל את לא רוצה... אני לא רוצה את הבריאות של... כן, על חשבון מישהו אחר. על זה אנחנו מדברים. יש כאן סיפור נורא יפה, יש לכם כוח לסיפור? אוקיי, זה סיפור על הבן איש חי, מספר אותו הרב ראובן אלבזי, ראש ישיבת אור חיים, על הבן איש חי, הרב יוסף חיים מבגדד. אז אומרים שמספרים על איזה חבורה שהייתה לומדת אצל הבן איש חי בבגדד, אומרים שזה היה הבן איש חי עצמו שלימד אותם, לימד אותם תורה, לימד אותם מידות טובות, ובין המשתתפים של השיעור היה אדם שהיה אלמן, לא עלינו היה אלמן, היה רחוק מאוד בהתחלה מחיי התורה, שמירת מצוות, ולאט לאט בזכות השיעורים התקרב יותר למקור שלו. אבל הוא לא מגיע משם, ויום אחד הוא יצא מהשיעור, והוא עובר ליד איזה בית מאוד גדול ויפה, והוא יודע שהבית הזה שייך לאיזה אלמנה מאוד עשירה. הוא אמר, יאללה, נו, לזכר ימים עברו, יאללה, בוא ניכנס, נרים לה את הכספת. אני, לא טוב לי בחיים, אני, יש לה כל כך הרבה, יאללה, אני לוקח. שמעו אותו בתוך הבית מסתובבים, וזה גם הלחיץ אותו, ותוך כדי שהוא נלחץ, הוא פתאום נזכר שבאחד השיעורים שהבן איש חי לימד, הוא לימד את המסכת הזאת במסכת יומה, שבן עזאי אומר, בשמך יקרא ובמוחה ישיר ובשמך ייתנו לך, אין אדם נוגע במוכן לחברו, ואין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו כמלוא הנימה. אז הוא נכנס לו, יראו התשובה בלב, הוא אמר, מה, וזה אחרי שהרב לימד אותי, זה עדיף לו. בוא לא נעשה את זה, מה אני אקח דבר שלא שייך לי? מה עזוב? בשביל מה אני לומד? אני לומד כדי לעשות, אז אני אלך, לא נורא. מה זה שווה לקחת משהו שאסור לי לקחת אותו, יהיה לזה אנרגיות לא טוב, אז בוא נעזוב את זה ונלך. השאיר את זה שם ויצא מהשיעור. מהבית. האלמנה בינתיים אמרה לעצמה, וואי, הגנב בטח לקחת כל הכסף, אחרי שהלכו בדקו, ראתה לא חסר כלום. ואני נכנס לפחד ללב, היא אמרה, מה, עכשיו נכנסים לי גנבים הביתה? אני צריכה הרבה להתחתן, שיהיה לי כאן גבר בבית, שישמור על הבית. אני לא, זה פחד אלוהים. אמרה, איפה אני אמצא גבר טוב? אמרה, אני אלך לחכם של העיר, לבן איש חי. אני אשאל אותו אם הוא מכיר איזה בן אדם טוב להתחתן איתו, גבר טוב שישמור עליי. היא הגיעה לשיעור, שאלה את הבן איש חי, אם הוא יודע על זה, הוא מסתכל, הוא רואה את האלמן הזה, שהוא אומר לה, הנה, הוא, האלמן הזה, הוא פנוי, הוא אלמן, את אלמנה, יאללה. התחתנו, ועכשיו כל מה שהוא רצה לגנוב, שלא ביושר. לא היה צריך לגנוב את זה. זה היה אמור להיות שלו, אז היא הגיעה לו, זה הכל. אין אדם נוגע במוכן לחברו. זה הסיפור, סיפור נורא יפה. מה שנגזר להיות שלך יהיה, מה שלא נגזר לא יהיה. חבל בזבז אנרגיה. זהו השיר, שמח בחלקו. מה? כן. עכשיו אנחנו בוא נעבור שנייה לדבר קצת על, על, על,
על תחרות וקנאה בין אחים ואחיות. כי זה אנחנו רואים הרבה בבית. ומתי אנחנו רואים את זה? אנחנו אומרים שבעצם מי שגורם לבעיות האלה של הקנאה והתחרות זה בדרך כלל ההורים. ומאיפה אנחנו לומדים את זה? אנחנו לומדים את זה מספר בראשית, מסיפור יוסף וכותונת הפסים, שהמדרש אומר... יעקב וסב, לא? מה? יעקב ועשיו. וגם ההורים היו השם. כן. יעקב ועשיו, לפני יוסף. אבל פה זה מגיע, הפירוש הזה, הפירוש מגיע כאן, על הפירוש הזה שאני רוצה להביא מבראשית רבה. ועשה לו כותונת פסים, כתוב, רבי לקיש בשם רבי אלעזר בן עזריה אמר, צריך אדם שלא לשנות בן מבניו, שעל ידי כותונת פסים שעשה אבינו ליוסף, ואבינו יעקב ליוסף, וישנאו אותו וכו' וכו'. זאת אומרת, הוא ריש לקיש בעצם היה הראשון שבא ואמר בריש גלי מה שאף אחד לא אמר עוד לפניו, צריך אדם שלא לשנות בין בניו, אסור להפלות בין הילדים. אסור שתהיה אפליה בין הילדים, זה פשוט אסור. זה מאוד קשה, אבל אסור שזה יהיה. לא, יש לך הרבה שנים בין אחד לשני. כל בן אדם יש לו... אז רגע, רגע, שנייה, רגע, שנייה. כל ילד רוצה להרגיש מיוחד, וחשוב לזכור שלכל ילד יש את הייחודיות שלו. אנחנו הורים, אנחנו בני אדם, אנחנו לא מלאכים. יש גם לנו את האישיות שלנו. ויש לנו ילדים שמולם אנחנו נדרשים, מוזמנים לעבוד קשה יותר מאשר מול ילדים אחרים. יש ילדים שזורם יותר בקלות איתם, ויש ילדים שזורם איתם לא כל כך בקלות. ובדרך כלל הילדים האלה שזה לא זורם איתם נורא בקלות, מרגישים כל הזמן שחסר להם. הם לא מקבלים מספיק תשומת לב, הם כל הזמן באו בטענות, למה הוא מקבל יותר ולמה זה מקבל יותר. למרות שההורים נותנים שווה בשווה, הם יבדקו בחשבון בנק, זה היה לסנט. שווה בשווה. אבל יש דבר שהוא לא שווה בשווה, וזה הלב שלנו. אי אפשר לשנות אותו, לשנות את האופן שבו אנחנו מרגישים. אני לא אוהבת תקה מומיל, וזהו, לא אוהבת תקה מומיל. לא אוהבת, מה אני אעשה? לא אוהבת. הבן אדם לא יכול לשנות את זה. זה לא שלא אוהבים את הילד, אני לא מדברת על זה, אני מדברת על העדפה כרגע. אבל אנחנו צריכים עוד פעם להבין, אנחנו לא יכולים אולי לשלוט על הרגשות, אבל על המחשבות אפשר. אנחנו צריכים להפעיל את הראש ולהבין שעל הילדים האלה שמרגישים שחסר להם תשומת לב, חסר להם תשומת לב. חסר להם את מה שיש לנו באופן טבעי לילד אחר ושלהם אין. וגם אם אנחנו נוכיח להם מדעית, סטטיסטית, שהם מקבלים אותו דבר, הלב לא משקר. הילדים האלה צריכים להשקיע בהם יותר. אם הילד הזה... את נותנת את הנשיקה אחרת לילד הזה, לילד השני. כן. את נותנת נשיקה, גם לזה נכון, לאחרת. נכון. אז בילדים האלה צריך להשקיע יותר במובן, למשל, אבא, שהילד בא בטענות של למה אתה אוהב את הילד השני יותר, תקשיב לו, אל תגיד לו שזה לא נכון. תבין, כאילו תצטער בלב שהוא מרגיש ככה. אל תגיד לו, אתה לא מרגיש נכון. זה כמו שאני ממלאה בטית מים, ואני מרגישה, אני אומרת, איזה נעים, ואני אומרת לאל, תיכנס, הוא שם את העד ואומר לי, לא, זה חם. אבל אני נגעתי, זה לא היה חם. הוא אומר לי, אבל לי זה חם. כאילו, מה, אני יכולה להתווכח איתו, זה חם לו. אותו דבר עם הילד. אז נגיד, אבא כזה, שהילד שלך מתלונן, שאתה אוהב את הילד השני יותר, תקשיב לו. אל תגיד לו, נכון, כן, ברור שלא. אבל תקשיב לו בזה שתעשה איתו פעם בשבוע, פעם בשבועיים, יציאה רק שלכם. אבל משהו באופן קבוע, שהוא ירגיש גם הוא מיוחד בשבילך. כמו שאתה מרגיש עם הילד השני באופן טבעי, בלי להתאמץ. אוקיי? אז לעשות מאמץ שבנוי על ידי מחשבה, על זה שחשבנו על הדבר הזה. דבר נוסף שמעודד תחרות וקנאה, בין ילדים שאנחנו בדרך כלל כהורים לא יודעים ולא שמים לב אליו, זה מערכת היחסים שבין ההורים עצמם. כי ילדים, אנחנו אומרים, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיכם בספר נכתבים של ההורים, כן? כי ילדים רואים את הכל, רושמים הכל, מתועד, והם רואים. אם יש תחרות בין ההורים, מי עובד יותר קשה, או מי מרוויח יותר כסף, או מי יותר עייף, ומי רחץ יותר פעמים כלים, ומי הלך יותר למכולת. האווירה הזאת משתרשת.
גם אם בכלל אין על מה לקנא ובאופן טבעי לא היה בכלל סיבה שיקנאו, כי זה לא מהצד של ההורים מגיע, כאילו זה לא שיש איזה הורה שמרגיש בצורה מסוימת כלפי שני ילדים, הם סופגים את זה ממה שקורה בין שני ההורים, מזה שההורים ביניהם כל הזמן בתחרות מי מסכן יותר, או מי עובר יותר קשה, או מי כמה יותר פעמים בלילה, ומי סובל יותר, לא יודעת, כאילו כל מיני, אני שומעת כל מיני דברים מוזרים כל כך, על, כאילו, על, על בני זוג שיושבים, וכאילו ברצינות, על מה, על מה עוד? את מבזבזת יותר ממני, יקוקו, היא עושה את כל הקניות לבית, אז בטח היא מבזבזת. כאילו כל מיני טענות מוזרות, באמת מוזרות מאוד. אז צריך לשים לדברים האלה לב גם על ההתנהלות שלנו כהורים, כבני זוג, מול הילדים. כאילו מה הילדים רואים, מה הם חווים, מה הם סופגים, ועוד הפעם, בדרך כלל, כאילו התמונה היא תמונה כללית. זה לא שהם מתפלקים פה ושם דברים, אז נזקים בלתי הפיכים. אנחנו לא מדברים על הדברים האלה, אבל מדברים, אם זה משהו שהוא נמצא בתוך האווירה של הבית, אז הילדים דפנטלי יחקו את זה, את ההתנהלות הזאת. אז קנאה בין אחים יכולה להיות קנאה טובה, כי זה לקנא לה, אמרנו קנאת סופרים תרבה חוכמה, גם אני רוצה להיות כזה, וגם כאן זה המקום שלנו כהורים לאפשר את זה. וזה למה, אני אעשה את זה בקיצור, כי אני רואה שאתם עייפות. לא. לא, אוקיי. ילד שנולד... דברים בשבילה. ילד שנולד למשפחה, הוא תופס מקום. זאת אומרת, הוא תופס תפקיד מסוים במשפחה. בדרך כלל, ילדים ראשונים הם הילדים הטובים. זה בדרך כלל, אני לא אומרת שזה בכל הבתים ככה, אבל זה בדרך כלל. הילד השני נולד, והוא אומר, רגע, סליחה, המקום הזה של הילד הטוב תפוס. אז אני אהיה שובב. למה? זה תפוס, אני לא יכול. אם הוא תפוס, אם המקום הזה של הילד הטוב תפוס, אני צריך... שישימו לב אליי גם כן, אני לא יכול בטוב כי זה תפוס, אז אני אהיה שובב, אוקיי? אז כל ילד שנולד אומר, המקום הזה תפוס, זה מקום, אוקיי, אז אני אמצא לעצמי מקום אחר, כי כל ילד רוצה להיות מיוחד. עכשיו, איפה ההורים כאן נכנסים לתמונה? צריך להיכנס מהר לתמונה מיד, כן? אפשר גם אחר כך, אבל הכי טוב מיד. איך שנולד הילד השני, להתחיל להוציא את הבכור מהמקום האומלל הזה של הילד הטוב. זה מקום קשה להלאה, כי אי אפשר להיות טובים 100%, כי אנחנו לא רובוט. אז ילד שמתקבע בכזה מקום כל הזמן מרגיש לא בסדר. למה? כי מספיק שמה-100%, אחוז אחד הוא פספס, הוא כבר מרגיש הכל לא שווה. זה הטיפוס, פרפקציוניסטים כאלה. אז צריכים להוציא אותם מזה מיד. איך? לשבח אותם פחות על כל הדברים הנהדרים שהם עושים, ודווקא להעיר להם שהם עושים משהו לא כל כך נורא, אבל קצת נורא. למה? כדי להגיד לו, אתה יודע מה, אתה יכול גם להיות במקום של הילד הלא טוב. זה בסדר לנו, אנחנו מרשים. אבל עד עכשיו הייתי טוב. עכשיו בגלל שיש את השני, את אומרת לי שאני לא טובה? לא, אני לא אומרת לך שאת לא טובה, אני מנסה להוציא אותך ממקום שיזיק לך לחיים. כי מי שמקובע במקום של אני חייבת להיות הכי טובה, ולהיות הילדה הכי טובה, ולהיות המרצה, ולהיות הפליזרית, וזו שכולם דורכים עליה, וזו שתמיד, זה לא מקום טוב. וחוץ מזה אי אפשר להיות כל הזמן טוב. אז זה כל הזמן מקום של אני לא בסדר, תחושת הלא בסדר הזאת, שמלווה את הבן אדם כל הזמן, וזה מר נורא. כן, וזה לא צריך לקרות כבר ביום שהוא... אני לא אמרתי ביום, לא צריכים לקחת אותי ליטרלי. לא, אני מתכוונת שההתנהגות הזאת לא צריכה להיות כבר ביום, עם הראשון, לא לחכות עד שיוולד השני. בדיוק. אפשר. זאת גישתי. אפשר, אפשר בהחלט לחכות. הרעיון הוא שמה שצריך לעמוד לנגד עיני ההורים זה, שבצורה מכוונת להביא את הילדים לזה שלכולם מותר להיות הכל. שלא להתקבע בתוך תפקידים. תמיד יהיה ילד שהוא יותר כזה ויותר כזה, כי גם יש אישיות לכל אחד, אישיות משלו. אבל שמהצד שלנו, לא. מה, יודע שאני ראשון, אני צריך להיות... העובדה שאנחנו יכולים לראות שיש קו מכנה משותף לכל הבחורים,
ומכנה משותף לכל השניים, ומכנה משותף לכל הבני זקונים, ומכנה משותף לכל הילדים הבודדים שאין להם אחי ואחיות. אנחנו רואים את זה, יש לנו את זה מחקרית, כאילו זה לא... ברור שזה לא כולם, זה לא 100%, אבל... אבל יש הרבה ילדים בחורים שם לא... הרגע אמרתי, זה לא 100%. אבל הסטטיסטיקה אומרת שהרוב, אפשר לראות את הדברים המשותפים. אז אם אנחנו מבינים שקנאה זה דבר טבעי, וקנאה יש לה גם מקום חיובי בתוך החיים של הבנם, כי היא יכולה להצמיח אותו ולעזור לו להגיע קדימה ולדחוף את עצמו למקומות שאחרת הוא לא היה מגיע אליהם, כי הוא היה, אוקיי, אני טוב לי כאן, וזהו, למה להתקדם? בוא נשאר איפה שאנחנו. אז יש בזה דבר טוב, אבל צריך גם להבין שלנו כהורים יש גם כן חלק ב... עידוד קנאה שהיא לא טובה, קנאה שהופכת להיות תחרות, קנאה שהופכת להיות לפעמים לחמוד של את שלא אני רוצה, את החתיכת עוגה שלא, את חתקת לו חתיכה יותר גדולה, אני רוצה את שלא, לא. אנחנו צריכים להבין את זה כדי לא לאפשר לזה לגדול, לזרעים האלה שלא יגדלו, אוקיי? להבין את זה. אלפרד אדלר אמר משפט מדהים, הוא אמר ככל שהמשפחה פחות תחרותית, הדמיון באישיות של הילדים יהיה גדול יותר. או להפך, ככל שהמשפחה פחות תחרותית באווירה שלה, הקשר בין ההורים, הקשר בין ההורים לילדים, ככל שיש פחות תחרות, זאת אומרת קנאה מהמקום הלא טוב שלה, הלא חיובי שלה, הדמיון באישיות של הילדים, בתכונות ובאישיות של הילדים יהיה גדול יותר. הם יותר התנהגו דומה אחד לשני באופן שבו הם מתנהלים בעולם, אוקיי? לא יהיה כזה הבדל קיצוני בתכונות ובאישיות של הילד. יהיה כמובן כל בן אדם הוא בן אדם בפני עצמו. אנחנו מדברים על זה שיאמצו את הערכים המשותפים של הבית. אני מנסה לחשוב אם להיכנס לזה או לא להיכנס לזה. אני רוצה, אני אגיד את כמה מילים האלה, אני כן רוצה להגיד אותם. להבין שהתחרות הזאת היא, תמיד מאשמים את ההורים, אבל באמת בעניין הזה, זה באמת אשמתנו, כי אנחנו מגדלים אותם, נו, זה כמו ששוטלים שטיל, אם לא נתמוך בו נכון עם הדבר הזה שלידו, הוא יגדל עקום, אז כן, זה... יש לנו כאן תפקיד, אלה שמשקיעים ומדשנים ומייצבים ומעצבים, יש לנו כאן תפקיד. אז היחס שלנו אל הילדים, היחס שלנו אחד לעצמנו, אנחנו צריכים להבין שהטבע שלנו הוא כל הזמן לראות את החסרונות שלנו אצל אחרים, זה כתוב במסכת קידושים, כל הפוסל במומו פוסל, זאת אומרת שאני רואה משהו לא טוב אצל השני, אצל הבן זוג שלי, אני צריכה להבין שזה בעצם משהו בי שאני רואה. אחרת לא הייתי רואה. זה לא היה מפריע לי. זה משהו בי שמפריע לי, אני רואה את זה אצלו. ואז במקום לעבוד על עצמי, אני אומרת לו, אתה תשתנה. אתה תפסיק. אתה תזוז. כי בן אדם לא בא לו לעשות שינויים לעבד. אנחנו צריכים אבל להבין את הדברים האלה, להיות ערים לכל מיני קיועים, לכל מיני סימנים בתוך הקשר שלנו, שאם אני מוצאת את עצמי, בא בטענות לגבי תכונה מסוימת בבן זוג שלי, הרבה פעמים, אז תפתחי עיניים רגע, מה את עושה? כאילו תביני מה קורה פה, כל הפוסל במומו פוסל, אני כאן, יש כאן עניין עם עצמי שאני צריכה לסדר. לא קשור אליו בכלל, הוא פשוט המראה שלי. אז אני רואה את זה, אז זה דבר אחד, וגם כתוב במסכת נגעים, כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. אנחנו רואים את כל הדפקה בכולם חוץ מאשר בעצמנו. זה עוד הפעם, זה כלל ברזל כזה. אז צריכים להיות ערים לזה, כי אחרת אנחנו נכנסים לתוך מין בועה כזאת של כל הזמן עם האצבע כלפי חוץ לאחרים. זאת ועד והוא וזה וכולם לא בסדר. אבל תשימו לב שכשעושים ככה עם האצבע יש שלוש אצבעות שמופנות. כלפי האדם עצמו. אז צריכים לזכור גם את זה. יפה.
לא להיבהל אבל מוויכוחים בין הילדים, ממריבות שלא מגיעות לאלימות. כי הבית זה מעבדה לחיים, והקשר עם האחים זה בעצם מעבדה לחיות עם בני זוג בעתיד. זה איך מסתדרים עם אנשים שהם בחברת בגיל שלי. לא איך מסתדרים עם ההורים, אלא איך אני מסתדרת עם האחים והאחיות שלי. זה איך אני אסתדר אחר כך עם הבני זוג שלי. זאת אומרת, הדברים האלה, אולי את נרחיב עליהם בהמשך, אני רק ככה נותנת איזה. לפני סיום, אני רוצה רק הודעות. שבוע הבא ביום שלישי לא יהיה שיעור עקב שמחה משפחתית, לא משפחתית, כאילו אירוע משמח, יש חתונה. ובשבוע הבא, שאחריו, זה יהיה כמו שיעור אצל מוריה לכבוד ראש חודש אדר. מוריה שקי. אתה קירי, אתה בואי ותקירי. כבר היית אצלה, היית אצלה. שבוע הבא, של גולדשמיד. כן. ושבוע אחרי זה אצל מוריה? כן, כן, ב-25. אז חני, הבת של איתי ו... הבת של איתי ואיציק גולדשמיד. אוקיי, אז... תנצלו, יש לנו עוד... בית חב"ד בקווין, בברוקלין. לא, בית חב"ד... החתונה תהיה כאן, אבל הם מפה. הם מבית חב"ד. בפריז, החתן. איתי ואיציק מפה. אז זה מה שאני מנסה להגיד לה, זה החב"ד של ואליסטרים. אז זאת החתונה? כן. אז יש לנו עוד חצי חודש ועת, תנצלו אותו, לצמוח. זכרו שאנחנו במצב של צמיחה. ואנחנו עוד הפעם ראשי תיבות שיהיו בשורות טובות. אז לפני שאנחנו עוברים לשיר שלנו, אני רוצה להקדיש את השיעור לזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, שיזכו בזרע של קיימה, ולבריאות טובה ורפואה שלמה של יצחק בן מרים, אמיליה בת אסתר, אהרון עומרי בן ציון השירלי, גבריאל בן בלימה, הילד יוסף מרדכי בן תהילה, הילד יאיר בן שני, שהרם בן זרין תאג', מיכל בת אהוב, עליה בת אילנה, יצחק בן סימי ושלומית בת רחל, בתוך כל חולי עמו ישראל. אז היום אין לי מוזיקה לשיר, היום זה שיר בלי מוזיקה. האמת היא שאת השיר הזה אח שלי הלחין. אח שלי הוציא כבר שני דיסקים, אחד ב-2008 ואחד ב-2017, ואת השיר הזה הוא ואני הקלטנו ביחד איזה יום, אבל הוא לא מוצא את ההקלטה, כי הוא לא זמינה לו הקלטה, והשיר הזה לא נכנס לשום דיסק. אבל אפשר לשיר אותו. אז אין, לא, אנחנו מקליטים, אז שנייה. אז, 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 אז אין לנו את זה מוקלט, אבל הוא, אני מקווה שהוא נמצא, אולי נמצא את זה על קלטת, זה כאילו זה באמת עתיק וישן, אבל המילים של השיר הזה הדהדו לי בזמן ש... נקטר. נתן זך. המילים של השיר הדהדו לי כש... כשכתבתי על השיעור, זה בדרך כלל ככה עולה לי השיר. אז המילים זה של נתן זך, וקוראים לשיר הזה, תן לי. אבל זה כל כך לא, אוקיי. תן לי מה שיש לעץ, ומה שהוא לא יאבד. תן לי את היכולת לאבד מה שיש לעץ. את הסרטוטים הדקים שהרוח מסרטטת בחשכת ליל הקיץ, ואת החשיכה שאין בה לא סרטוט ולא דמות. תן לי את הדמויות שהיו לי ואין לי. עוז לחשוב על כך שעבדו לי. תן לי את העין החזקה ממראיתה ואת היד הנוקשה ממה שהיא מבקשת. תן לי לרשת אותך מבלי לקבל דבר שאיננו עבר בשעת קבלתו. תן לי את היכולת לגשת בלי חת דווקא אל הדברים שאסור לי לרשת. תן לי לגשת. שיהיה לנו הילה טוב.